שלום וברכה, אני כאן עם עזרא. עזרא ביקש ממני תפילין של גמח. אני רוצה שהוא יספר לנו את הסיפור שלו לתועלת הציבור. אוקיי, אני רוצה לספר לכם, הייתי עכשיו בנופש בין הזמנים עם המשפחה ומאוד נהנינו, ובמוצאי הנופש, מוצאי שבת זה היה, חזרנו לבית, ארזנו את כל הדברים, ואז אני מגיע לבית ואני שואל את אשתי, איפה התפילין? ואנחנו מחפשים אותם ומחפשים אותם ולא מוצאים אותם. התקשרנו למלון, הם אמרו לנו, לכו להבטחה בצורה קרירה כזאת, כבר אלפי פועלים כבר ניקו את השטח, אין לכם אפשרות למצוא את זה. וגם התברר לנו שבדיוק נעלם לעוד מישהו תפילין שם, בדיוק בזמן שאנחנו היינו. אם אני עושה אחד ועוד אחד, שזה מאוד פשוט, שככל הנראה, כנראה מישהו גנב אותם. בקיצור, מה אתה אומר לציבור? בקיצור, אני רוצה להגיד לכם, אני מרגיש ממש כאב, שהרגשתי כל כך חיבור לתפילין, ואני מרגיש כל כך כאב, וזה עצוב, ואני אומר לכם, שווה לכם לשמור על התפילין, כבבת עיניכם לא לאבד אותם לרגע. תודה רבה, עזרא. בכיף. השם יזכה אותך. בכיף, בכיף. נמצא אותם, אולי נמצא אותם עוד. בעזרת השם, וזה המקום להודות לאייזנבך על הגמח של התפילין ועל העזרה, ושתצליח בכל מה שאתה עושה. תודה רבה. תודה.